פרשת שמות רואים שכל את ספר הגאולה, כך קורא לו הרמב"ן, כל ספר שמות, ספר הגאולה, מתחיל בסיפור של המילדות, שפרעה אומר להם, כל הבן הילוד היאורה תשליחו וכל הבת תחיו. מאוד מאוד מזכיר את מה שאברהם אבינו אומר, והרגו אותי ואותך יחיו. כך אומר אברהם לשרה. למה? שהם שטופים באריות. שטופים באריות. הם, בשביל לנצל, הם מוכנים להרוג, להרבב, דמים בדמים נגעו. וכמו שהיה אצל אברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא נגיע, נגעים גדולים את פרעה על מה שהוא עשה לשרה, כן, על מה שהוא חשב לעשות, ככה גם כן היה פה, מעשה אבות סימן לבנים, 10 מכות הם קיבלו על הרעיון העיוויים הזה. כנגד הקליפה, כנגד תומעת מצרים זאת, שהיא מנצלת ולא רואה אף אחד ממטר, העיקר למלות את אבותיה, כנגד זה יש את הקדושה של האבות הקדושים, של אברהם, יצחק ויעקב, של בני ישראל, שכתוב עליהם ש... שמרו על קדושתם במצרים, שמרו על הקדושה במיוחד במצרים. וזה לא רק מצרים ופרעו של אברהם או פרעו של משה, אלא זה לכל אורך הדורות, גם אבימלך ככה, גם סדום ככה, השם ירחם, גם בני דור המבול ככה. עד היום יש תרבות כזאת שהיא באותה רוח של פרעו. האינטרנט ככה. ואנחנו כל חיינו נלחמים בשביל להמשיך את הקדושה של האבות, של האבות והאימהות הקדושים, שהם אהבה ואחווה ושלום ורעות, וחייב אדם לכבד את אשתו כגופו, לאהוב אותה כגופו ולכבד אותה יותר מגופו. זה העבודה שלנו, וזה עד היום. אבל ברוך השם, כמו פרעה כבר לא תמצא, כי כבר הקליפה הזאת היא נחלשה, הולכת ונחלשת. גם אנחנו זוכרים בחנוכה, גם כן היה תרבות כזאת, כל קלה הניסית תיבעל להגמון תחילה. אותו תרבות עוול שהייתה והמשיכה לצערנו באירופה עד המהפכה הצרפתית. וברוך השם, לאט לאט מתרחקת מעולם ונשאר עוד קצת, יהי רצון נזכה ואעביר את רוח התמימה מן הארץ, אמן ואמן.